ומתחילים את החגיגה של יום הולדת של עופרה בת 70. אבל פה אי אפשר ככה, צריך אור. אחלה מקום, אה? תראה את הילדים, תכין הילדים מכינים את הבחינה. מה? אתה רואה? כן, כן. למה? אני גם שומע. גם שומע. אמא, ידע לי את השם. לא, אוקיי. ידע לי תמיד. קשה. עוד לארדם. וחושב לי איך אני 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 איך ארז מנגן על המנגל. איי, ארזות. בכל זאת, לקחת יוזמה. לכל משהו, לא? היום את חוגגת 70 שנה. אנו רוצים לאחל לך כל טוב שבעולם. סבתא עופרה, היי יקרה, היום את חוגגת 70 שנה, אנו רוצים לאחל לך את כל הטוב שבעולם. סבתא עופרה, היקרה, היום את
עם כל המשפחה. מבלה עם הנכדים בחופשים, הם אוהבים אותם. תגידי כמה מילים להודות. מפה, מפה, תסתובבי. לא צריכה להגיד כלום. זה, ולא סיימנו. כשנסיים, היא תעשה את המילים שלנו. איזה יופי שלי. הלב היא ברכה. לא רואים את רונית. אמיתית. רגע, סליחה, קודם כל, מה הכותרת? עידן. אמא, סבתא היקרה. עידן, בוא לפה, בוא לפה. מצד שני. אני עד אורי. אנחנו נקרא משם. אי אפשר, לא רואים שם כלום. אוקיי. אמא, סבתא היקרה. ברכה שיוצאת מהלב היא ברכה אמיתית. לא משנה אם בחרוזים או בשפה ספרותית. לא משנה אם היא בנאלית או מקורית ביותר. מה שחשוב הוא למה התכוון המשורר. אז הרשי לנו המשוררים, עידן ואני, לא אני ולא הוא משוררים, כן? לא חשוב, עידן ואני. לברך אותך, לברך... עידן, סליחה. לברך אותך. בצרור של ברכות. נצלי את החיים לנפוש, לשמוח ולבלות. זכרי שצחוק מרפא כאב ומשחרר מתחים, ואל תוותרי על המשפחה ועל החברים. תמצאי את הרגע המסוים באמצע כל יום להודות על שהצלחת והגעת עד הלום. העבר הוא כבר עבר, והעתיד הוא עוד רחוק. עכשיו זה הזמן להפוך את ההווה ליותר מתוק. ולסיום נאחל אושר, בריאות ומזל, והמון אהבה, חיבוקים ונשיקות. מעידן מרונית. לא מסורבים. יום הולדת 70 שמח. כל מאכלייך טעימים נורא. מרק, לזניה ושניצל. כיף לי להיות איתך בחופשים וללכת לים ולקנטרי. מאחל שתמשיכי להיות שמחה, עליבה ובריאה. אוהב אותך מאוד, נועם. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, ושתצליחי בכל מה שתעשי. שיהיה לך רק טוב בחיים, ממני אופק. איזה... וואו. רגע, סבתא יקרה. סבתא יקרה, אופרה יקרה, את היום בת 70 שנה, ולי את חשובה. את חמודה, יפה חכמה, ותמיד תהיי סבתא טובה. את נראית טוב. ובכושר מעולה. אני מאחל שתבלי עם פאפי בטיולים ותמשיכי בספורט אקסטרים. אוהב אותך מכל הלב, ממני גם. אופרה, אמא יקרה. הגיע היום לומר מזל טוב ותודה. תודה על כך שאת אישה מקסימה. הרוצה... מה? הרוצה, לא הרוצה. מה קורה לך? איפה את זה? זה עכשיו ארוז אומר. אני על עצמי יכול להעיד שמי שאני וכל הישגיי זה בזכותך, אימא. איך היה הסופה שחיילת לא שוכחת לליזי דש חמה? הנכדים אצלך בכל חופש, על קייטנת סבתא אופרה אינם מוותרים. לים, לקאנטרי, לבאולינג, לסרט, חוזרים הם תמיד שמחים ומאושרים. לעולם לא נחה לרגע, אם זו יוגה, שחייה, ספורט אקסטרים, לרוב בריאה ושלמה את חוזרת, לעתים עדויה בתפרים ושברים. הילדה שגדלה בקריית שלום, לאנזי ומשה, לצד בטי ופאול יהודית ושאר חברים. מגדלת היום בגאון 3.5 ילדים, בעל ושלושה נכדים זכרים.
איזה שלושה? צויה, צ'ילה, ואולי גם פרו, ובקרוב... הודו ונפל. כל הכבוד. מה, אתם תיסעו להודו? אבל בכל העולם לא קיים מקום כמו הבית שבו את חותמכת בת. בו גדלנו, למדנו, בגרנו, ואליו נחזור כל שבת. אנחנו אמנות זוגנו וטפנו וגם שלל חיות מגיעים בשישי להתענג על מרק כתום, חריימה, לזניה וכופתאות ארז. תודה לך אמא על חשיבים. אופרה את אישה מדהימה שיודעת למצות את החיים עד תום. יש לך זוגיות נפלאה, גידלת ילדים לתפארת וזכית לנכדים מקסימים. בזכות האירוח הנפלא והתבשילים המיוחדים את שומרת על איחוד המשפחה בערבי שישי, חגים ובימי הולדת. אני מודה לך על כל מה שאת מעניקה לי ולילדיי, באהבה ובקבלה גדולה, וזה לא מובן מאליו. תודה לך מכל הלב אופרה יקרה, אני מאחל לך עוד הרבה שנים של כושר, אושר, טיולים מעניים, זוגיות נהדרת, נחת מהילדים ומהנכדים, ושתמשיכי להגשים את עצמך בכל התחומים. אוהב אותך מאוד, רוני. לך על זה. טוב. גלגל לאופרה אהובתי, רעייתי וחברתי לחיים. אופרה בת 70. מי היה מאמין שהבחורה הזאת, האנרגטית, הספורטיבית, הדינמית, והנראית כפי שאת נראית, היא בת 70. את ואני עברנו שנים לא מעטות ביחד. 40 ומשהו שנה. והצלחנו להגיע עד היום בשלום ובלא פחות אהבה. נכון, היו לנו עליות ומורדות ביחסים בינינו וידענו להתגבר על חילוקי הדעות וליישם את המוטו שאני תמיד דוגל בו ומייעץ לכל זוג. זה מסר לכולנו, כן? החיים הם רצף של פשרות ומשני הצדדים. כל הכבוד יפה. אופרה שלי. אני מאחל לך, קודם כל, בריאות שלמה, שמחה בלב, אושר בחיים, אהבה ונחת מהילדים והנכדים שאוהבים אותך, וכמובן זוגיות נפלאה עד כמה שניתן עם בעלך האוהב. כמו כן, אני מאחל לך הרבה טיולים מהנים בארץ ובחול, בין סוגריים, קצת פחות בחול. ריקודים, שחייה, התעמלות, יוגה וטוטוטו, ושכל משאלותייך יתגשמו. אמן. עד 100 כמו 20. אהובך, יוסף. אתם לא יודעים למה אני מהירה לו, כל פעם הוא הולך למחשב לחפש תמונות, אני אומר לו, תקשיבי.